נעים מאוד, שמי בועז גלעדי, אני מנהל סניף רשף נכסים תל אביב. ההתמחות שלנו בתל אביב רבתית. המטרה שלנו היא לתת שירות באמנת השירות של רשף נכסים, אשר עומדת על דיוק, עומדת על אמינות, עומדת על מידע נכון, עומדת על עסקאות, כאשר אנחנו קוראים להם עסקאות עגולות, שבהם שני הצדדים מרגישים שקיבלו את השירות, כי הלקוחות שלנו הם גם הקונים וגם המוכרים. הנוסחה שלנו להצלחה היא התמדה, עקביות, חריצות, דיוק ואמינות בדיווחים. אני חושב שהשכר שעמלנו הוא שכר מרצה, שכר שכדאי לעבוד בשבילו. העבודה היא עבודה קשה וחרוצה. השירות שאנחנו נותנים הוא שירות מקיף, כולל לנכסים הן בתחום המגורים והן בתחום המשרדים הקטנים ולחברות הייטק, חנויות רחוב, נכסים מיוחדים, נכסים להשקעה. יש לנו מבחר של מאות נכסים במלאי במשרדנו. הצוות שלנו כולל כ-11 איש, נמצא במרכז תל אביב, במשרד מודרני. מעבירת צוות נהדרת, צוותים שמשתפים פעולה אחד עם השני, עם הדרכות ולמידה לאורך כל הדרך.